אני אתחבר את זה אחר כך, אני לא מוצא את הטלפון. אני אשמור את זה בינתיים. פריטים, תראה איך הם מפוזרים שם, בגבעה הזאת. כן, כן. מכון היציקה הראשון של ההגנה היה לא רחוק מזה. הכל נראה פה מצב שחדש והחסנה. מה? הכל נראה פה... אני רואה שחלק מפתחות הרשת במצב מעולה. במצב של... במצב החסנה. נכון, במצורים. והקפיץ שם הוא קפיץ חזק. אלה שחטפו מכות, אני צריך לתת את ה... השאלה כמה נראה לך שיש פה? זה אפשר לדעת. צריכים לדמיין פה את כל הערימה הזאת.